בשישה בחודש סיוון חוגים את חג השבועות, 4 לחג השבועות, חג השבועות, חג מתן תורה, חג הקציר וחג הביכורים. חג מתן תורה. החג נקרא כך כי אלוקים נתן ביד משה רבנו את התורה לבני ישראל על הר סיני. עם ישראל קיבל את לוחות הברית ובהם 10 הדיברות. א', אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. ב', לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ג', לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. ד', זכור אל יום השבת לקדשו. כבד את אביך ואת אמך. ו', לא תרצח. ז', לא תגנב. ח', לא תגנוב. ט', לא תענה ברעך את שקר. י', לא תחמת בית רעך. חג הקציר, אלו הימים של סוף האביב ותחילת הקיץ, ובעונה זו קוצרים את החיטה בשדה. זהו החג של החקלאי. חג הביכורים. בימים האלו מתחילים להיות פירות וירקות טובים למאכל, והחקלאים מביאים את הפירות והירקות שלהם לכהנים וללוויים שבבית המקדש שבירושלים. היהודים מגיעים לירושלים מכל הארץ. שבועות זה אחד משלושת הרגלים, כך אומרים היהודים תודה להשם. בשנת 70 לספירת נחרב בית המקדש, מאז הצלחנו להביא לירושלים את הביקורים שלנו. אנחנו חוגגים את החג בטקסים בכל הארץ בבתי ספר, במושבים ובקיבוצים. ואלה שפת המינים שהתברכה בהם ארצנו, כיתה, שעורה, גפן, תאנה, רימון, זית ודבש. ארץ חיטה